לא? אז שלום לכולם ונעים מאוד, שמי סני רוזנפלד ואני מנכ"ל חברת סייבר 2.0. אנחנו מתחילים את הוובינר של חודש אפריל לשנת 2025. אני אבקש מכולם לשמור על המיקרופונים במיוט. האג'נדה להיום תהיה מאוד מעניינת. אנחנו נתחיל רגע, יופי. אנחנו נתחיל במצגת שלי, לאחר מכן מיכאל יציג את, אה, את דבריו, ומאוד מאוד מעניין מה שהולך להיות פה עם מיכאל, ואז לאחר מכן אנחנו נדבר על, ארז יציג את הפתרונות שאנחנו מציגים ומה חדש בעולם הזה, ושיהיה לנו באמת וובינר מעניין, ושיהיה לנו המון המון בהצלחה. אנחנו נדבר היום על מה שלא יודעים כן פוגע, וזה הולך להיות מאוד מאוד מעניין. אז בואו נתחיל. אני רוצה דבר ראשון להודות לכל מי שעזר לנו בעצם היום עם הוובינר הזה, ובהחלט להודות דבר ראשון ליאנה חפר. כולכם קיבלתם מיילים שמזמינים אותנו להשתתף בוובינר, אז תודה יאנה על כל מה שעשית, ואתם עוד תשמעו ממנה בהמשך. אני רוצה להודות לטניה שראל, סמנכ"לית התפעול של סייבר 2.0. טניה היא זאת שעומדת מאחורי הקלעים, המצגות, הפירוטכניקה, ובאמת תודה רבה טניה על כל מה שאת עושה, יד ימיני ויקירתי. ארז קפלן, המייסד וה-CTO של חברת סייבר 2.0, שהיום יחלוק איתנו קצת ידע וקצת דברים וידבר איתנו הרבה מאוד על AI. מיכאל בוטניק, אורח הכבוד שלנו להיום, שישתף אותנו בעולם ההתקפות. וכמובן נמצא איתנו גם היום גיא טסלר, מנהל הפיתוח העסקי, סמנכ"ל הפיתוח העסקי של ארצות הברית. אז תודה גיא וברוכים הבאים. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים לראות שיש ריבוי של טכנולוגיות חדשות שרצות ברשת. אנחנו רואים שיש המון דברים מעניינים שקורים, ואנחנו יודעים שכל דבר שקורה הופך להיות חכם יותר, וכל דבר שאנחנו בעצם מחברים לרשת, כל דבר שהוא נהיה חכם יותר ומחברים לרשת, חייבים לזכור שהוא בעצם הופך להיות מטרה בידי האקרים. אנחנו רואים שמתחילת המלחמה שאנחנו בעצם חווים כרגע, ראינו גידול משמעותי בהתקפות הסייבר, ראינו עלייה כמעט של פי 2.5, אנחנו עכשיו, היום נמצאים ב-23 לאפריל. אני מזכיר לכם שהרגע סיימנו בשביל לאפריל האחרון את אופ ישראל, ומיכאל ירחיב על זה קצת מה זה אופ ישראל, ומה חווינו באופ ישראל האחרון. לא היה משהו רציני, אבל עדיין אופ ישראל זה יום שבו כל ההאקרים אוהבי ישראל מחפשים לתקוף אותנו, וזה תמיד מעניין. בואו נדבר טיפה על האויבים המרכזיים של ישראל במרחב הסייבר. אז אנחנו דיברנו עליהם בעבר, והם עדיין ממשיכים לאהוב ולהריץ אותנו ולנסות להגיע אלינו. קבוצת חנדלה, קבוצת ההאקרים האיראנית, שהיא עושה המון המון דברים נגד גופים ומוסדות בישראל. מאז 23, מאז בעצם 7 לאוקטובר, הם לקחו אחריות על המון המון פריצות למוסדות ישראלים. INC רנסום, קבוצה שיש לה כמה שמות, אם זה גולדה יוניק ועוד שמות שאנחנו מכירים אותה בהם, והיא בעצם עושה סחיטה, כופרה בעיקר, והם עושים טקטיקות מתמקדות וממוקדות. אנחנו נדבר על זה, איך הם עושים בעצם דברים מאוד מאוד מעניינים כדי להגיע ללקוחות. כאילו אם חשבנו שאנחנו מכירים דברים קלאסיים, אז אנחנו נראה היום כמה הדברים עלו רמה, וכמה ההאקרים בעצם באמצעות ה-AI באמת עושים התקפות בצורה אחרת ומעניינת יותר. The Soldiers of Solomon, גם כן איראנים, חביבים ואהובים, אבל הם מנסים יותר להגיע לבסיסים הצבאיים הישראלים, לעמותות הצבאיות, למערכות מצלמה מתקדמות, והם מנסים לעשות המון דברים. אחד מהדברים שהם עושים בעיקר זה גם כן להפיץ המון שקרים. הם פרצו לאיזושהי מצלמה, אז הם טוענים שהם פרצו למצלמה ששייכת לא יודע מה, לעיריית משהו כזה או אחר. ואתגרי הסייבר שלנו כרגע, שקיימים ועתידים להיות, הם מאוד מאוד מעניינים. מצד אחד יש לנו ירידה בכוח אדם, לצד עלייה במתקפות סייבר. כולנו ראינו בשביל לאוקטובר שכל הכוח אדם שלנו נקרא למילואים, והיו לנו יותר התקפות ופחות אנשים לטפל בהם, שזה משהו שבהחלט היינו צריכים לטפל בו ולהתייחס אליו בצורה קצת אחרת. ראינו שאנחנו צריכים לעשות המון המון שינויים, והחברות נדרשות לבצע המון שינויים במערכים שלהם, בין אם זה במערך כוח האדם, הכנסת ה-AI,
האם הוא מייתר כוח אדם או לא מייתר כוח אדם, ארז ידבר על זה בהמשך, שהוא יזכור את נושא ה-AI שלו. וכמובן שריבינו נכסים דיגיטליים, כולנו מתחילים להטמיע עוד ועוד ועוד נכסים דיגיטליים, מצלמות ו-IoT ורחפנים, ואנחנו רואים שכל זה תופס תאוצה מאוד מאוד רבה. וכמובן מה קורה עם ה-AI, מה קורה שה-AI תופס תפקיד מרכזי בחיינו, ואנחנו מתחילים לראות התקפות גם מבוססות AI, ואנחנו נדבר על זה. אז בואו נתחיל דווקא מה-AI. ה-AI הגיע, אנחנו מכירים אותו, ראינו אותו, ויש המון המון וריאנטים, אם זה קלוד, וצ'אט GPT, וג'ימני, וסורה, וסונו. איך? אי אפשר לעבור את היום בלי להלחין איזה שיר בסונו. זה עובד מדהים, ובאמת אנחנו מתחילים להבין את הגודל והכוח של ה-AI. הוציא לאחרונה, ארז קפלן, ה-CTO של סייבר 2, הוציא לאחרונה ספר שבו הוא חקר עד כמה הוא יכול להשתגע עם ה-AI, והוא ירחיב על זה בהמשך, גם על הספר שהוא כתב, על מחקר שהוא עשה על ה-AI. אז אנחנו נגיע לזה בהמשך, ושווה באמת להישאר להמשך כדי לשמוע על מה ארז עשה והמחקר שלו בעולם ה-AI. אבל אנחנו ראינו גם שהאקרים משתמשים ב-AI. משתמשים ב-AI כדי להגדיל וירוסים, משתמשים ב-AI כדי להגדיל את כמויות ההתקפות, וגם כדי לייצר התקפות חדשות, ואנחנו נזכור את זה. אבל בואו נזכור דבר מאוד מאוד יפה. האקרים יכולים להשתמש בעצם באותו כלי של AI בעצם, כדי לייצר יותר וירוסים. אם עד היום האקר היה צריך לשבת, לכתוב קוד, לכתוב וירוס, ואז לעשות לו QA או להפיץ אותו ולראות, אבל ברגע שהוא הפיץ אותו כבר כולם מכירים אותו, ופה נגמר בעצם ההתקפה. ולכן היום באמצעות ה-AI הם יכולים דבר ראשון להפיץ התקפות, לעשות המון התקפות, הם יכולים לעשות המון דברים מאוד מאוד סופר מעניינים, וזה מגדיל את כמות ההתקפות, את כמות הווריאנטים והמוטציות שהם עושים על וירוסי מחשב, וכל המסתמכי דיטקשן לא יכולים בחיים להתמודד עם כמות הווירוסים שיוצאים. כי אם אני לוקח וירוס מחשב אחד ואומר ל-AI, תעשה לי 1,000 וריאנטים של הווירוס הזה בשינוי קל, הוא יעשה לי את זה, ואז כל הדיטקשנים למיניהם בעצם יתפסו 900, אבל 100 הם לא יתפסו. וזה בדיוק הבעיה שאנחנו צריכים להסתכל עליה, זה התקפות חדשות, זה שיטות חדשות, זה חשיבה חדשה, ואנחנו נדבר על זה. בואו נדבר שנייה ונבין רגע מה יש לנו ב-AI. אז אני אתמקד בצ'אט GPT, וארז אחר כך ירחיב יותר בנושא הזה, אבל ה-AI שאנחנו עובדים איתו, גבולות, יש לו גבולות סטנדרטיים. גבולות שהחברה שמה לו לעשות. זאת אומרת, אם אני אשאל את ChatGPT איך לפרוץ לכספומט או איך לפרוץ לאוטו, הוא לא יענה לי. אז ראינו המון מקרים שבעצם ברגע ששואלים אותו בשפה כזו או אחרת, בליטאית, או תשאל אותו פתאום בשפה כזאת, אז הוא כן יענה. ראינו המון דרכים שמנסים לעבוד על ה-chat GPT כדי לקבל תשובות. בוא נגיד, כאילו אני פורץ לאוטו, ואני לא באמת פורץ לאוטו. ראינו המון דברים שקורים, אבל בסופו של יום עדיין ה-chat GPT יש לו גבולות מוסריים שהחברות שמייצרות אותו מכתיבות, וכמובן שמה קורה ברגע שההאקרים לוקחים את ה-chat GPT. ברגע שהם לוקחים את מנוע הבינה מלאכותית, מנוע ה-AI, ובעצם הם מסירים לו את הגבולות המוסריים שלו. ואז יש לך בעצם מנוע AI מאוד חכם, שאפשר לחקור אותו, ואפשר לעשות המון דברים, שלא רק מסתפק בחקירות ברשת, אלא יורד גם לדארק ווב, ועושה כל מה שאנחנו רוצים, ואין לו שום גבולות מוסריים. זאת אומרת, אם אני אשאל אותו, תגיד לי איך פורצים לרכב ואיך פורצים לכספומט, הוא בשמחה יגיד לי וייתן לי את כל התרחישים והדרכים לעשות את זה. בנוסף, אני יכול כמובן תמיד לאמן אותו ולחדד אותו יותר עם השאלות, והוא ידע תמיד להמשיך ולהתפתח בנושא הזה. אז יש שני כוכבים שאנחנו ראינו שקיימים בעולם ה-AI, Worm GPT ו-Fraud GPT. שני מנועי AI שניתן למצוא בדארק ווב, ניתן אפילו לרכוש אותם, אפילו אפשר לקבל אותם גרסה חינמית לניסיון, לפיילוט, ל-30 יום, ואז לאחר מכן זה עולה בממוצע 60 יורו לחודש, וזה יש שירות לקוחות מלא, זה ממש מדהים כמה זה עובד, אבל מה שנקרא Hacking as a service, או AI as a service, וזה מאוד מאוד מדהים, כי וורם GPT למשל עושה מלוורים בצורה מאוד מאוד חכמה, יודע לעשות reverse engineering, יודע לעשות דברים מאוד מאוד מעניינים. פרוד GPT לעומת זאת, הוא מתמקד יותר בלחקות את עולם האנוש, לייצר דברים כמה שיותר דומים לבני אדם, אנחנו נדבר על זה, social engineering, קמפיינים, דברים מאוד מאוד מעניינים שהוא עושה ברשת, על מנת בעצם להגיע ולהפיל משתמשים בפח. ואנחנו חייבים לזכור שתמיד החוליה הכי חלשה שלנו בשרשרת, ולא משנה מה נעשה, זה הגורם האנושי. אנחנו ממליצים ואנחנו עושים, ומיכאל פה מאוד מאוד חזק בנושא הזה, הדרכות לעובדים,
מודעות לעובדים, חשוב מאוד לעשות, ואם היינו עושים פעם בחצי שנה, אז הנה אני אומר את זה כאן, ועכשיו צריך לעשות את זה הרבה, הרבה הרבה יותר מפעמיים בשנה, פעם בחודש, פעם ברבעון, ממש לעשות שאלה חודשית, חייבים להעלות את המודעות, כי בסופו של יום, ואנחנו נעבור על כמה התקפות כאלה שקרו, אנחנו נראה שהגורם האנושי זה החולשה הכי גדולה שבארגון. אז בואו נראה קצת מה פרוד GPT עשה. ראינו קמפיין פישינג מאוד מאוד מעניין, שהשתמשו ב-AI בעצם במהלך הקריסמס האחרון. ראינו שבעצם היה ניסיונות מטורפים לעשות פרודים, אם זה ויזה ומאסטר קארד, שדיווחו על דברים מטורפים שנשלחו ב-SMSים. כולנו כבר מכירים את ה-SMSים, ראינו את זה קורה ומתפתח עם השנים. בהתחלה כולנו זכינו באייפונים, קיבלנו SMSים, אחר כך זכינו בגלקסי, אחר כך קיבלנו חבילות בדואר שהצליחו להתחזות לדואר, וזה גם היה מגניב. היום יש לנו עסקאות שאנחנו מקבלים כדי לאשר או לא לאשר את העסקה, אשתך עשתה בכרטיס אשראי גיוץ כזה או אחר, לאשר או לא לאשר וכן הלאה, ואנחנו מתחילים באמת לראות שהם מבינים שכרגע כולנו עובדים היום גם לא עם כרטיס אשראי, כרטיס אשראי נמצא בטלפון, וכולנו חוששים לגנבת כרטיס אשראי, והנה קפצה לנו התראה ואנחנו באמת חושבים והולכים לבדוק, רגע, אולי מישהו גנב את הכרטיס אשראי, אולי מישהו קנה בעליבאבא משהו בשביל או משהו כזה, וזה אחד מהקמפיינים שאנחנו רואים שקורים כל הזמן. בואו נדבר על עוד משהו, על הדיפ פייק. דיפ פייק, אנחנו נדבר על זה גם יותר לעומק, אפילו נציג סרטון בנושא הזה שהיה מאוד מאוד מעניין. דיפ פייק, מה אומר בעצם? גם עכשיו באותו זום שאנחנו עובדים עליו, אני יכול כרגע לשנות את הפרצוף, את השם שלי, זה יכולת של הזום עצמו אפילו, ואני יכול להיות אבטר בצורת דולפין או בצורת סנאי, אני יכול לדבר באיזה צורה שאני רוצה. אבל ה-AI לקח את זה קצת יותר שלב, ואני יכול לדבר איתכם היום ולראות כמו פוטין. ה-AI יכול לשנות אפילו את הקול שלי שאני שמע כמו פוטין, או יישמע במבטא רוסי כבד, כי מי יודע באמת איך פוטין היה מדבר בעברית עם מבטא רוסי. אחד מהדברים שראינו למשל, שאחד ניר, מהסטנדרטים... במקרה של פוטין, זה כבר לא פוטין, זה באמת דיפ פייק, כאילו, כבר יש לו איזה 20 כפילים, ואתה יודע, הוא נמצא ב-20 מקומות, כן, זה כבר... אז כן, במקרה של פוטין, נכון, אתה צודק, יש המון המון דיפ פייק, אבל אחד מההתקפות שראינו באמת, זה שאחד מהסנטורים, סנטור בן קרדין בארצות הברית, באמת התחזו אליו בשיחת זום, ממש ברמה של דיפ פייק מאוד מאוד גדול, והצליחו לקבל מידע פוליטי מאוד מאוד מעניין. אז זה חלק מהדברים שאנחנו רואים בדיפ פייק ובהתקפות החדשות שמגיעות. אם ניקח את זה אפילו קדימה, אז ראינו התקפות בעולם הבריאות. בלקט, רנסומוור, קבוצה חביבה, שבעצם תקפה את עולם הבריאות. בסין זו התקפה שהייתה מאוד מעניינת, ובעצם 22 מיליון רנסום ששולם, אנחנו עדיין משלמים רנסומים, וזה עדיין תעשייה שגורפת מיליונים, למרות שבמהלך השנים ראינו שההתקפות השתנו, כי בסופו של יום כולם התחילו להשקיע בדיזסטר ריקאברי, בגיבויים וחידושים, ואז ההתקפות השתנו מרנסום, מכופרה, לסחיטה. זאת אומרת, אם לא תשלם לנו את הסכום, אז אנחנו נפרסם את כל התיקיות, ועדיין אבל מסתבר שההתקפה המשתלמת ביותר זה התקפות הכופרה, הרנסום, ההצפנות האלה, זה עדיין קיים, ולא לחשוב שעברנו את זה, גם יש לנו גיבוי מאוד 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 גדול. אבל בואו נדבר על התקפה, דיברנו על הגורם האנושי, ובואו נדבר על התקפה ונראה משהו שקרה מאוד מאוד מעניין. זה סיפור מהשטח ששמעתי אותו לפני בערך כמה שבועות, וזה היה מאוד מעניין, באחד מהארגונים בישראל, ארגון גלובלי עם כ1,000 עובדים, וההאקר בעצם זייף מייל ממחלקת משאבי אנוש, תחת הכותרת, הזמנה לשימוע, נא לקרוא בדחיפות. שלחו את זה לכמה עובדים, ואחד מהעובדים כמובן מה הוא עושה? תגובה רגשית. אנחנו עובדים בחברה, ובעצם אנחנו נקבל איזשהו טריגר, קיבלתי מייל זימון לשימוע? ואם נפל במזל עוד ההאקר והגיע באמת לעובד שהמצב שלו לא בדיוק משהו, והוא יודע שהוא קצת במצב מה שנקרא לא מזהיר, אז וואלה, והנה הוא מקבל שימוע. אז לפני שהוא הולך בכלל לשאול מישהו, את המנהל, האינסטינקט הרגשי שלו מיד אמר פתיחת הקובץ, ומה שקרה באותו רגע, ברגע שהוא פתח את הקובץ, התחילה מיד הדבקה, 3 מכונות נדבקו תוך דקות, מתקפת פישינג מתוחכמת מאוד, דיברנו על זה בפרוד GPT, וכמה התקפות עלו שלב, כמה האקרים נמצאים במקום מתקדם הרבה יותר, שפונים ללב, זה מה שקראנו לו התקפת לב בסייבר, וזה מאוד מעניין, כי איך אפשר בכלל להתגונן מול מתקפה שמפעילה את הרגש? זאת אומרת, עובד שלי, איך אני יכול לצפות ממנו באמת לאיזה, אם הוא קיבל מייל מזויף שאומר זימון לשיחת שימוע, וזו שאלה מאוד מאוד מעניינת שאנחנו צריכים לחשוב על זה, והפתרון היחיד שאנחנו כרגע יכולים לחשוב זה,
הדרכת עובדים, והסיפור הזה שאני מראה כרגע, ממליץ להעביר אותו במייל לכל העובדים. העובדים שלנו צריכים לדעת, לשלוח את זה בוואטסאפים, צריך לעדכן אותם שמגיעים התקפות כאלה. הדברים האלה צריכים לצאת החוצה, ואנחנו צריכים לעדכן את העובדים שלנו. יש התקפות שראינו שהאקרים מציעים עבודה ותפקידים, ודיברתי על זה כמה פעמים בוובינרים הקודמים, על ראיון עבודה פיקטיבי עם האקר, שהאקר בעצם מציע לך את תפקיד חייך ואומר לך, אנחנו רוצים לגייס אותך לחברה שלנו בתור סמנכ"ל, אתה מדהים, אתה תותח, ואנחנו רוצים לתת לך תנאים, ואנחנו רוצים אותך איתנו, והעובד איזה כיף, משרד חלומותיי, עולה לקו ומקבל מה שמקבל, ולצערנו בסופו של יום הוא חוטף שם התקפת סייבר. אז בדיוק מה שאנחנו אומרים, הנזק הגדול פה לא היה שמחשב אחד נדבק, אני מבין שהעובדים שלי, וזה הקונספט שאנחנו צריכים כל הזמן לשים לב אליו, זה קונספט שאנחנו צריכים כל הזמן לשים לב. אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו בטוחים, ועוד מעט מיכאל יראה לנו בדיוק כמה אנחנו לא בדיוק בטוחים, אבל אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו באמת בטוחים. אבל בסופו של יום שהפעילו ופנו לעובד שלי והצליחו לעבוד עליו והצליחו לעשות משהו, הנזק הוא לא מחשב אחד שידבק. הנזק הגדול הוא ברגע שהמחשב הנגוע מדביק מחשבים אחרים. ובעולם שבו התקפות מתחילות ברגש, ההגנה חייבת להתחיל באנשים, אבל צריך להבין שצריך למנוע התפשטות התקפות סייבר ברשתות ארגוניות, מתוך הבנה שהעובדים שלנו יטעו. אנשים טועים, וזה בסדר, זה חלק מלהיות אנושי, זה בדיוק מה שמבדיל אותנו מבין ה-AI. אנחנו צריכים לטעות, וזה הדרך שלנו ללמוד. ולכן אנחנו צריכים למנוע התפשטות התקפות סייבר. ההתקפה הבאה שאנחנו נדבר עליה, שהיא מאוד מאוד מעניינת, היא voice spoofing, וזו התקפה מגניבה לגמרי שראינו אותה, שקורית בעמק הסיליקון. אני רוצה לשתף אותה איתכם בצורה יותר מעניינת, אז אני רוצה רגע לשתף איתכם את הסרטון הזה, ונמשיך משם. Lawrence was one of the sites of the hack. This crosswalk signal used to have a message from an AI version of Elon Musk. Now, when I press it, silence. Hi, this is Elon Musk, and I'd like to personally welcome you to Palo Alto. Below Vrancesay was one of the many people who saw videos like this trending on social media, but she was skeptical that it was real. So she decided to come down to University Avenue in Palo Alto and check it out herself. It's a curious thing for me, so I chased my curiosity. I mean, never hurts to press a button, right? So she pressed. Wait. Dun, dun. It is, in fact. Hi, this is Elon Musk. Welcome to Palo Alto, the home of Tesla engineering. She says she was shocked. Then she thought it may have been intentionally put there. I thought, oh, this is probably a newer way to advertise. She first interpreted the message as a Tesla product plug. You know, they say money can't buy happiness, and yeah, okay. I guess that's true. God knows I've tried. אז אני יכול להגיד לכם שזה באמת התקפה שהייתה סופר מעניינת ומשעשעת. היקף הפגיעה הייתה ב-12 צמתים מרכזיים, שבעצם גרמה לכך שבעצם הגעת לצומת, ובמערכת הכריזה של הרמזורים בעצם שמעת את אילון מאסק או את מרק צוקרברג, מברכים אתכם ואומרים לכם איזה יופי, ותבוא ותקנה טסלה ואל תקנה טסלה, ואני נמצא שם ואני נמצא פה, וזה טכניקות voice cloning, וזה מאוד מאוד מעניין. וחלק מהעניין פה היה גם כן, א', לפגוע באילון מאסק, זה ברור לנו שמנסים מאוד מאוד להשפיל אותו בנושא הזה, אבל יש פה עניין פסיכולוגי תודעתי להבין שכאילו אפשר להתחזות לכל אחד, כי אם אותה משתמשת שראינו כרגע בסרטון אומרת שהיא חששה בכלל קמפיין שיווקי, אז אנחנו צריכים להבין שפה זה היה סתם ברמת התקפה שברמת איום להראות לך כמה אתה חשוף הם עשו את זה. אבל שימו לב, בפאלו אלטו הייתה השבתה של הרכיב הקולי בכל הצמתים, בדיקות מלאות. רדווד סיטי, ששם מרק צוקרברג דיבר מכל הרמזורים, יש חקירה פעילה ותיקון המערכות וכל זה. אנחנו מדברים פה על צמתים מרכזיות, בערים מרכזיות בארצות הברית, כאשר תקיפה על כאלה דברים בעולם הבקרה, זה כבר משנה את המשחק, זה כבר משהו אחר. תחשבו שבמשך מעל ל-12 שעות, הצמתים היו מושבתים. עד שלא פתרו את זה, הרמזורים לא עובדים בצורה תקינה, ותחשבו מה קורה התקפה על רמזורים, תחשבו שבתל אביב יום אחד כל הרמזורים בבו זמנית במצב ירוק. וזה בעצם הקטסטרופה שאנחנו מדברים עליה. ארז, אתה איתנו? אני איתך. אז ארז, אתה רוצה להגיד כמה מילים על ההתקפה שהייתה שם בפאלו אלטו? פאלו אלטו, מה שהם עשו, הם חדרו בסופו של דבר למחשב של הכפתור של הרמזורים,
וכמו ששניר אמר, הם שינו את הפקודה שאומרת לעבור, לחצות, תפוס, תחכה, והטקטוק הזה שאנחנו כולנו מכירים, למשהו שנקרא לקול של אילון מאסק. עכשיו, למה אומרים voice spoofing? מצד אחד הם פרצו לרשת, זה נכון, שינו את ההקלטה, אבל הם עשו ספופינג לקול של אילון מאסק. באותה צורה כמו שהוא אמר, שלום, ברוכים הבאים לפאלו אלטו, הוא יכול היה להגיד, עכשיו אתם זכיתם ב1,000,000 דולר ממני, כי אתם הלוחץ המיליון על הכפתור. ואז היה מתחיל סדרה של בלאגנים, תביעות משפטיות, וללכת הרבה הרבה יותר רחוק, כי הוא אמר, הם לחצו, הגרלה רשמית. בארצות הברית זה בהחלט דברים כאלה יכולים להגיע לבתי משפט, והדבר הזה אחד מהדברים שמפחידים. כי זה נכון שזה לא אילון מאסק, אבל האנשים שלוחצים זה לא מעניין. בארצות הברית שהדברים האלה סופר רגישים, זה יכול להפוך להתקפה מאוד מאוד אפקטיבית כנגד אילון מאסק או כל דבר אחר, ברגע שמישהו חושב שמישהו הבטיח לו משהו, והוא מאמין בזה באמת. ועזבו את הקטע של בתי המשפט. אם אילון מאסק אומר לכם, בואו עכשיו כולכם בהמוניכם לבית הלבן לקבל דגל, כולם היו באים בהמוניהם, כי אילון מאסק אמר את זה, והוא דמות מאוד מאוד קריטית. תחשבו שהנשיא טראמפ אומר את זה, תחשבו ששחקנים אומרים את הדברים האלה. כל דרך הנקודה אגב, בסיפור הזה, טראמפ אמר את זה כבר, בסדר, תבואו לא, לבית הלבן, כן. נכון, אבל לא בנושא של פריצה. הנקודה היא שב-voice spoofing, במקומות מסוימים, שלאנשים אין את הדרך לזהות אם זה אמיתי או לא אמיתי, ההשפעה של זה יכולה להיות מטורפת, בעיקר לאור העובדה שהרוב המוחלט של האוכלוסייה לא מודע לדברים האלה בכלל. כולם יודעים שיש AI, כולם יודעים שיש רמזורים, כולם יודעים שיש זה, הם לא עושים את הקישור, הם לא מודעים לטכנולוגיה, הם אפילו לא חושבים שמישהו יכול לעשות דבר כזה, כי הם לא אנשי מחשבים. מבחינתם הטלפון זה טלפון, וזה מתחיל לעבור למקומות סופר סופר מסוכנים וקריטיים, החל מ-voice spoofing ל-face spoofing, להתחזות מוחלטת לאנשים אחרים. יותר מזה, אנחנו רואים פה גם עלייה בהתקפה על המון המון תשתיות, החל מתשתיות רמזוריות, מעבר כבר למחשבים ושרתים, אנחנו רואים פה עלייה באמת, עליית מדרגה, שמחפשים ממש, כמו שדיברנו בהתחלה, כל device שמחובר לרשת בעצם, הוא חשוף להתקפה. מיכאל, מה אתה יודע לספר לנו בנושא הזה, ראינו את הגדילה של ההתקפות? היה מקרה דומה דרך אגב בישראל עם הכפתור מצוקה בגני ילדים, בעצם חמאס. באמת פרצו לספק שמספק את המערכת הכפתור המצוקה בגני ילדים, ופרצו לשרת השליטה שם והחליפו ובעצם הקליטו איזשהו מסר מאיים, ובגני ילדים באמת היה אירוע כזה שכפתור הזה התחיל באמת להוציא כל מיני שירים מפחידים בערבית, כן? זה אירוע ידוע, בישראל כבר היה כזה תרחיש של כפתורי מצוקה שלמעשה הושבתו, כי הרי כפתורי מצוקה בגני ילדים נועדו כדי להציל חיים, וזה ממש היה לא מצחיק. אנחנו טיפלנו באירוע הזה, כי אנחנו מטפלים לא מעט בגופים מוניציפליים, ובאמת זה באמת היה גם שרשרת אספקה, גם voice פישינג, ספופינג, הכל ביחד, כן, זה קרה בישראל. לא יודע אם אתם שמעתם על האירוע הזה שבעצם פגעו ב, בכפתורי מצוקה. כן, אנחנו רואים את זה יותר ויותר, זה הכל מהלוגי זה הופך להיות לפיזי, כי כשזה הופך להיות פיזי יש לזה תודעה, השפעת תודעה יותר גדולה. זאת אומרת, כל עוד זה היה במחשב, יופי, אבל ברגע שזה הופך להיות משהו פיזי, ויזואלי, זה באמת השפעה יותר חזקה. והבד גייס מבינים את זה, גם התוקפים האקטיביסטים מבינים את זה, הם עושים יותר דברים שיש להם השפעה פיזית. ככל שבעצם הממשק מחשב מכונה מול הפיזי יגבר, וזה מה שקורה בעצם, אנחנו נראה יותר ויותר מתקפות שתוצאות שלהן בעולם הפיזי. נכון, אנחנו גם רואים שיש עלייה, ולא חוסכים באף אחד, עד לרמה שאחד מהדברים המשעשעים שמצאנו,
עקב מתקפת סייבר על השרת שלנו, אין מחשב, ולכן החנות סגורה היום, ה-17 לפברואר 25, נא לחזור בהקדם, צוות שף דיפו. זאת אומרת, אנחנו מבינים שזה גם כן, זה לא קשור אם אתה חברה גדולה, חברה קטנה, רמזורים, גני ילדים, בסופו של יום הם מחפשים לתקוף את כולם, והנזק הוא מיידי. ואנחנו צריכים להבין את זה שבעצם אי אפשר להגיד יותר לי זה לא יקרה. כל device שחיברנו לרשת בעצם הוא חשוף להתקפת סייבר, הוא חשוף לדבר הבא, ואנחנו צריכים באמת להיות מודעים לנושא הזה ולראות איך אנחנו מתמודדים עם הנושא הזה בצורה המיטבית. תראו, אה, גם אם הוא לא מחובר לרשת, אנחנו עשינו באחד העיריות תרגיל של הלכנו לרמזור, ופשוט בעצם, אם אתם לא שמים לב, יש רמזורים שם, ממש יש שם ארון שליטה עם איזשהו מנעול מאוד בסיסי, אפשר היה עם פטיש מאוד קטן לשבור אותו ולפתוח את הזה, להתחבר עם הלפטופ ולהשתלט על רשת רמזורים. פתחו לנו את הארון הזה, כן, והדגמנו השתלטות על רשת רמזורים בעיר, כן, אבל כאילו, באמת זה לא משהו שלא ניתן לביצוע, כן? אנחנו מדברים כאילו בישראל, כן? כי כל הסיפור היה שם זה להגיע לארון כזה תקשורת, שאומנם נעול עם מנעול, אבל אתה יודע, זה מנעולים כאלה של שקל וחצי, אתה פורץ אותם בשנייה, וזהו, ואתה בתוך הרשת של רמזורים. ולא תמיד, אתה יודע, רשתות כאלה, אף אחד לא חשב על התרחיש הזה, אבל זה יכול לקרות, כן? זה גם גורמים עוינים יכולים לעשות כזה תרחיש, כן? אז זה לא משהו לא סמלצנו, אנחנו מסמלצים כאלה תרחישים מפחידים כל הזמן, וזה רק עניין של זמן שזה יגיע, כי אנחנו רואים שהאיראנים מגייסים פה סוכנים, בינתיים הם הגיעו לכל מיני אנשים לא מתוחכמים, אבל איך תדע, מחר הם יגייסו מישהו יותר מתוחכם, עם יכולות סייבריות יותר כבדות, ואז נראה נזקים יותר כבדים. אז בנושא הזה כבר העליתי את המצגת שלך, ואני רוצה לתת לך את זכות הדיבור, ובואו נתחיל להבין ולדבר על מה קורה באמת בעולם ההגנה. כן. אז אני רוצה דווקא להתחיל שבאירוע שהיה לנו, באיזשהו מבדק שעשינו, זה לא מופיע עדיין במצגת, אבל זה ממש משהו טרי. באמת נתנו לנו לעשות איזושהי משימה של לעשות איזשהו PT Black Box ברשת די מוקשחת, ובאמת התוקף, האקר שלנו, כאילו, ראה שקשה לו, אבל הוא עשה והתחכם, הוא בעצם הלך, באמת הוא תמיד, זה מקרה מדהים של חוסר מודעות, במקרה הזה הוא היה לו כן איזשהו, הוא הצליח כן לקבל איזושהי הרשאה מינימלית לשיתופי רשת מסוימים, ושם הוא מצא למעשה קובץ עם סיסמה, למעשה סיסמת השרה לפתרון XDR שהיה באותו גוף. למעשה בעצם אותו פתרון שהקשה עליו לפרוץ, למעשה הוא מצא את ה-Holy Grail שבעצם האיש IT השאיר את הסיסמת השרה, אתם יודעים שבעצם לכל מיני מקרים, למקרה חירום שהמוצר משתגע, אז יש כזה סיסמה להסיר את המוצר, שאפשר להסיר את האג'נט מהתחנה, מהשרת, אז בעצם, ופה היה כבר Game Over, כי למעשה הוא הסיר היה לו בעצם את הסיסמת ההסרה, אמנם היא הייתה ארוכה ומוקשחת, הוא לא היה מצליח בברוט פורס להגיע אליה, אבל היא פשוט הייתה בקובץ טקסט, באחד מהשארים, נשכחה שמה, ובצורה כזאת הוא השתלט על הרשת, כאילו, זה מקרה אמיתי שקרה לנו באחד מהלקוחות, כן, זה לא ממציא, זה חלק מה-PT, וזה יכול להיות גם תוקף, כן, כי התוקפים גם כן משוטטים ברשת ומחפשים אנשי ה-IT, זה עם לא ממושמע, צריך לעשות להם הדרכות ספציפיות, אני אומר לך שניר, משאירים כל ה-credentials בקבצי טקסט, אתה יודע, בתוך סקריפטים, מקום אחר מצאנו איזשהו סקריפט עם סיסמת דומיין אדמין, באמת, כאילו, אתה לא צריך לעשות לא זירו דיי, לא שום דבר, לא צריך להמציא פה זירו דיי, כן, זה פשוט לשוטט קצת בשרים, ולמצוא את ה-Holy Grail של הסיסמת ההסרה של XDR, וזה לא משנה אם זה XDR כזה או אחר, זה לא משנה, כן, כאילו, סיסמת הסרה, אתה מסיר, Game Over, כן,
עכשיו, לא בהכרח, כשאתה מסיר, וזה כאילו, אתה עושה את זה בצורה לגיטימית, לא בהכרח אפילו תהיה על זה התראה, כי אתה הסרת את זה עם סיסמה כאילו מורשת, כן? זאת מהמם. אומרת, ואז למעשה אתה כבר במצב של חוסר הגנה. כן. אה, בוא נראה זה, רגע מה אנחנו רואים פה בעצם. פה אנחנו באמת רואים באמת מקרים של, כמו שאמרנו, אנחנו עושים הרבה מבדקי PT, רטים, exercises, שבעצם מסמלצים תקיפות בסביבות, בעצם נותנים לנו לפרוץ בכל מחיר. זה כאילו ממש רטים, במקרה הזה סמלצנו פה בעצם גם פה, למעשה הצלחנו להסיר מוצר ההגנה בעצם, כי הוא הפריע לנו להתקדם, אז פשוט הסרנו אותו. פשוט הסרנו אותו, ולמוצר הייתה כן סיסמת הגנה, פה ניצלנו שילוב של חולשות ומיסקונפיגורציות והסרנו אותו פשוט מהשרת שרצינו לתקוף אותו, ובצורה כזאת התקדמנו, מה שנקרא, והשתלטנו פה על כל הסביבה. אתם רואים פה את ההסרה של הפתרון. טוב, זו דוגמה פחות, בואו נמשיך. זה ככה, פה אנחנו השתלטנו על מה שנקרא, גם כן עם מה שהיה פה למעשה, אני אספר סיפור, לפני כמה שנים טובות, ממש גם שילוב של אבטחה פיזית ולוגית. בעצם פה הסתננו לתוך אחד מהעיריות, מוסדות כאילו עיריות בישראל, עירייה די גדולה בישראל. התחברנו לרשת, עקפנו את הפתרון הענק שלהם, ואז למעשה גם פה הפריצה הייתה מאוד בסיסית. מצאנו בעצם יוזר של מערכת גיבוי, שהשם של היוזר היה בקאפ, והסיסמה שלו הייתה כמו בקאפ פלוס איזה סדרה של 1, 2, 3, משהו כזה, והוא היה גם מוגדר כדומיין אדמין, כאילו זהו, זה כל הסיפור, לא היה פה איזשהו זירו דיי, או היינו צריכים לעקוף פה איזה מוצר הגנה, ממש היה כאילו די פריצה בסיסית, כאילו, והשתלטנו על היה לנו גישה לכל הדאטאבייסים הכי רגישים של כל התושבים, מה שאתם לא רוצים, היינו יכולים לשאוב את כל הדאטה ולצאת משם, כן, זה שילוב של הבטחה פיזית גרועה, אתה יודע, מוסדות ציבור היום בישראל, אתה יכול להיכנס, הפתיחות שלהם היא גבוהה, כן? אז אתה מתיישב באיזה פינה, ואז גם כן Game Over, עוד פעם, מיסקונפיגורציה שבעצם, והסתמכות על פתרון בודד. בעצם אנחנו פה מדברים כל הזמן שנחשי, כאילו שבהרבה מקומות מה שעושים, אומרים יש לי firewall, יש לי אנטיווירוס, אני מוגן, כן? לא חושבים בגישה של שכבות, שבעצם תמיד זה. אה, פה עוד פעם, דוגמה של עוד כלי הגנה שמה שנקרא הצלחנו, פה דווקא באמת כתבנו, לקחנו איזשהו כלי תקיפה ידוע, שנקרא מימיקאץ, כולם משתמשים בכלי, כאילו זה כלי ידוע מימיקאץ לצורך הוצאת סיסמאות, בטח רובכם שמעתם עליו, ולקחנו אותו, הורדנו אותו מאיזשהו גיט-האב, ושכתבנו אותו לגמרי. פה באמת היה מצב שבו הצלחנו להגיע לזירו דיי, ועקפנו כמעט עם הכלי הזה, לדעתי חצי שנה הסתובבנו, וכאילו רוב הפתרונות אבטחה לא ראו אותו, לא זיהו אותו כמשהו זדוני, והוצאנו בעצם סיסמאות רגישות, ועשינו מה שרצינו לעשות עם כלי אבטחה מופעלים, כן, פשוט פה באמת היה איזה תהליך של כתיבת זירו דיי, הושבנו איזה מתכנת, האמת עם צ'אט GTP לדעתי כבר היום, פעם זה היה לקח לנו איזה יומיים שלושה, היום בטח זה כבר היה, היינו עושים את 3 זה, דקות. האמת אנחנו עושים את זה, יש לי גם כלי אחר שפיתחנו תוך 10 דקות, והוא עשה דברים יפים, אבל זו דוגמה לפני כמה שנים, אז פה דווקא הושבנו מתכנת, ולקח לו איזה יומיים שלושה, ואז הוא הצליח למעשה לעקוף, הוא היה זירו דיי בווירוס טוטל, היה אפס דיטקשנים, אז מאוד חשוב להבין שאם אתה מסתמך על כלי אחד, אתה שכבה, כאילו, אין, כאילו, זה Game Over.
אסור להסתמך, כמו שהיה לנו בשביעי באוקטובר, למעשה הסתמכנו רק על הגדר. לא היה לנו שכבות הגנה לעומק שם, באמת לא היה. כן, רק הגדר החכמה הייתה שם, שנפלה כמו גדולה. עוד פעם, אותו דבר, עוד פתרון הגנה שנכשל מסוג אחר, כאילו שמות גדולים, אנחנו מדברים על פתרונות שנמצאים בגרטנר ב, מה שנקרא בשישייה הפותחת, כן? כמו שאתם רואים פה, אני לא מסתיר, אני לא אגיד את השמות, אבל כאילו, שלא יתבעו אותי, אבל פה אנחנו רואים איזה פתרונות. פתרונות, כמו שאתם רואים פה, שונים, באמת ומשונים. פה אפילו, היה פה לקוח השתדל והיה לו אפילו שתי פתרונות על תחנה, ועדיין הצלחנו להתקדם ולהריץ את המימיקאץ, עם שתי פתרונות משולבים. עוד פתרון בעצם, שבעצם פה גם כן זה אותו דבר, זה מימיקאץ, אתם רואים שם את הסיסמאות המוסתרות, זה כאילו הוצאנו סיסמאות מהשרת, הרצנו את הפתרון, הכלי ההגנה עובד פול מה שנקרא, פרימיום, ADR פה, גם כן, זאת אומרת, הצלחנו להריץ, בואו נמשיך. הנה, דוגמה, זה אותו זירו דיי שרצנו קודם, אז היה צדיק אחד בסדום, קוראים להם קספרסקי, שהצליח לעצור, אבל אף אחד היום קצת מטעמים פוליטיים, אנחנו יודעים שקצת, דווקא קספרסקי פתרון לא רע, אבל זה רק להראות מה שנקרא שכן היה איזה צדיק שכן הצליח לעצור אותנו. בואו נמשיך. אוקיי, ופה הצלחנו לעקוף את קספרסקי, זה כאילו דוגמה אחרת שכן הצלחנו, פעם אחת הוא עצר אותנו, פעם שנייה הצלחנו להריץ גם ריברשר. נראה לי יש פה בקהל בחור בשם פאבל שמאוד אוהב את קספרסקי, אז בעצם יש לנו בעצם, אתם יודעים, פעם אחת הוא הצליח לחסום אותנו, פעם אחת הוא לא הצליח, זאת אומרת זה הכל עניין של כמה מתעקשים ומה עושים, ובעצם רק עניין של השקעה. לכן עוד פעם שהגנה בשכבות, הגנה בשכבות פה הרצנו איזשהו כלי מאוד בסיסי, שלמעשה רוב האנטיווירוסים לא מזהים אותו, אנחנו עושים תהליך שנקרא password spray, הוא מאוד יעיל, למעשה מאוד יעיל. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו בעצם מריצים מול הדומיין קונטרולר פשוט איזשהו מנגנון ברוט פורס, שלמעשה הוא בודק אם יש סיסמאות, תמיד בארגון גדול, תמיד מישהו יגדיר סיסמה A גדולה, זה יעמוד בפוליסי של מייקרוסופט, אבל למשל מתחתמים A גדולה A קטנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, סימן קריאה, סימן שאלה, יש את המתחתמים, כן, אז אנחנו בעצם תמיד, הסטטיסטיקה של המספרים הגדולים עובדת, ותמיד אנחנו מוצאים בכל רשת מכובדת, זה משהו מצחיק, ככל שרשת יותר גדולה, ככה יותר קל לפרוץ, כן, כי זה ברור, יש יותר פגעים, יש יותר, רשתות יותר קטנות, יותר קשה לנו. אז תמיד ברשת של אלפי משתמשים, יש לנו כמה יוזרים עם סיסמאות שהם עומדים בפוליסי, אבל הם טריוויאליים. אני יכול להגיד לכם שהיה לנו מקרה מדהים, שאפילו תפסנו יוזר של דומיין אדמין עם סיסמה גדולה קטנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6 סימן קריאה, כן? של דומיין אדמין, כן? כן, של דומיין אדמין. זה גם כן, פה בעצם עוד פעם, פשוט מאוד, עושים הגנה, שמים XDR, שמים זה, שמים פה, ובסוף לא מגינים על המערכת הווירטואלית, ה-ECXI. ה-VMware, ה-vSphere בעצם, זה מערכת, היום רוב השרתים היום הם לא פיזיים, הם וירטואליים, ועל כל שרת וירטואלי יש מערך הגנה, אבל בסוף יש את המערכת שמנהלת את כל השרתים וירטואליים, שם בעצם שוכחים אותה ומשאירים אותה עם מה שנקרא עם סיסמת דיפולטיבית. מקרה מדהים, כאילו השתלטנו למעשה בלי להפעיל שום דבר, כן, רק התחברנו לרשת ופשוט היה ממשק ניהול של ה-vSphere, שהסיסמה שם הייתה דיפולטיבית, והשתלטנו על 32 שרתים, היינו יכולים לעשות להם קלון, למחוק אותם, לעשות מה שבא לנו. דרך אגב,
בעצם יש גם שיטה למעשה לפרוץ, לא משנה, קצת יותר מורכב, אבל בעצם מפה היינו יכולים גם בתיחום מסוים להגיע לתוכן השרתים גם. פעם אחת מה שעשינו, היה לנו, זה מקרה אחר, מצאנו גיבוי וירטואלי של DC, כן, בקונן, מה זה? לא, לא, הכל בסדר. שומעים? כן, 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 שומעים, תמשיך, סליחה. אז מצאנו בעצם גיבוי, עותק גיבוי של מכונה וירטואלית של דומיין קונטרולר באחד מהלקוחות שעשינו שם PT. את העותק הזה בעצם העלינו אותה במכונה וירטואלית והצלחנו בעצם אותו לפרוץ, וככה קיבלנו את כל הסיסמאות. בעצם לקחנו את העותק הזה החוצה, ומה שנקרא באופליין. התוקפים היום, כן, יש להם הרבה זמן, יש להם שליטה מסוימת על הרשת מרחוק, ואז יש להם את הזמן אפילו לקחנו את העותק למעבדה, ובצורה כזאת, מה שנקרא באיזי, בלי לחץ, פיצחנו את הדומיין קונטרולר, כאילו העלינו אותו בסביבה שלנו, וקיבלנו בעצם את כל הקרדנציאלס של כל המשתמשים שם, מה שנקרא, בלי לעשות איזה רעש ברשת, כן? פשוט העתקנו את הגיבוי הווירטואלי של הדומיין קונטרולר, ואצלנו כבר העלינו אותו במעבדה, בלי לחץ, כאילו בזמננו החופשיים, ואז חזרנו ללקוח, מה שנקרא, כבר היה לנו את כל הקרדנציאלס. בואו נמשיך. באמת, הכל זה מיסקונפיגורציות, טוב, זה, עוד פעם, זה פה הייתה גם כן השתלטות על איזה דאטה סנטר גיים אובר שהצלחנו להוציא גם, זה נראה לי, זה ה-DC הזה שהוצאנו את הסאם דאמפ של כל היוזרים. בואו נמשיך. טוב, פה גם כן דוגמה לעוד פתרון הגנה שכביכול נחשב לטופ 4 בזה, עדיין אנחנו לצערנו מצליחים לעקוף כל פתרון הגנה שיש, לכן עוד פעם, הגנה בשכבות, וזה לא פלא, אנחנו שומעים פריצות לארגוני ענק, לכולם יש CrowdStrike, SentinelOne, לא יודע מה, כל הפתרונות הכי טובים, ובסוף הפורצים מצליחים לעשות את דרכם פנימה, כן? אז כנראה שמשהו לא עובד, אם אתה שם פתרון אחד זה לא עובד, צריך הגנה בשכבות, הגנה בשכבות והגנה בשכבות. כן, זה עוד פעם, דוגמאות שאנחנו מצליחים לעשות אוטומציה ולהשתלט בו זמנית על כל המחשבים, האקרים עושים את זה. בעצם זה לא רק שמשתלטנו פה על כל התחנות בארגון, עם איזשהו סקריפט גיטהאב ששכללנו אותו, באמת יפה. בואו נמשיך. טוב, כמו ששמעתם, יש איזה כלי שנקרא ESET, מענה ישוע היה ESET, בשירביט היה ESET, לא יודע, אנחנו חוקרים לא מעט אירועים שהיה שם ESET, אני לא יודע, אבל זה המצב, צריך לחשוב על זה. בואו נמשיך. זהו. אז כמו שאמרנו, אנחנו בעצם רואים שהגנה בשכבה אחת או בצורה בסיסית לא עוזרת לנו, אנחנו צריכים לחשוב על הגנה בשכבות, אנחנו צריכים לחשוב על שילוב של פתרונות. עכשיו, פעם היו אומרים, אם אני שם יותר מאג'נט אחד על תחנה, היא בעצם לא יכולה לסחוב. היום החומרה השתכללה, יש לנו איזה לקוח, חברת ביטוח, שיש שם 6 אג'נטים של פתרונות שונים, ואני בעד הגנה בשכבות, וקצת לנצל יותר את המשאבים של המחשב. היום רוב המכונות כבר 16 רם, עם דיסקים מהירים, אז זה לא כזה סיפור שיש אפילו 2 או 3 אג'נטים על התחנה, כן? אני בעד שיהיו כמה אג'נטים ושל יצרנים שונים, כי באמת לצערי הרב, כשאתה שם כל הביצים בסל אחד, אני יכול לספר לכם סיפור יותר גרוע, שלמעשה בישראל היה פריצה לאיזושהי חברת מחשוב, אני לא אגיד את השם, למרות שזה התפרסם,
הפריצה בכלל התרחשה מההשתלטות על בעצם התוקף השיג גישה בצורה מתוחכמת לדרך פישינג לממשק ניהול של פתרון XDR. זאת אומרת, של אותה חברת מחשוב למעשה, הוא בעצם עשה תרגיל פישינג לא לחברת המחשוב, אלא לחברה שבעצם נקראת MSP, זה בעצם זה אותה חברה שמספקת להם את הפתרון ה-XDR, שכנע אותם להגדיר יוזר בממשק ניהול של אותו טננט של אותה חברת מחשוב, ואז למעשה הריץ נוסקה שרצה למעשה, הוא החריג את הנוסקה, הם החריגו, הם ידעו, התוקף היה מתוחכם, הוא ידע לנהל את הפתרון ה-XDR הזה, הוא למעשה, הוא בעצם עשה קודם כל white list לנוסקה שהוא רוצה להריץ, והפיצו אותה דרך אותו מוצר XDR. היום מוצרי XDR הם יכולים להפוך להיות מה שנקרא חרב פיפיות שלכם. אם משתלטים על הממשק ניהול של מוצר XDR, לא משנה מ-Sentinel-1, CrowdStrike, יכולים דרכם, ראינו איך CrowdStrike כמעט השביתו את חצי מהעולם, כן? אז זה יכול גם תוקף שמשתלט לך על CrowdStrike, יכול בעצם להשבית לך את כל הארגון. למעשה הם הפיצו את הנוסקה, את הווייפר, ובצורה כזאת מחקו בצורה אפקטיבית את כל השרתים, את כל הזה. מה שהיה שם טוב אצל אותה חברת מחשוב, היה להם מערך DR מטורף, שזה כמו שנאמר, הגנה בשכבות, אי אפשר זה, למרות שעוד פעם הם הסתמכו למעשה, ההגנה היחידה שהייתה להם על תחנות קצה ושרתים, זה היה אותו XDR, שלמעשה הפך להיות חרב פיפיות, הבקדור של התוקפים. אז אני מניח, אם היה שם עוד מוצר הגנה נוסף, יכול להיות שהוא מונע מאותו וייפר לרוץ. אז זה מה שאני אומר, שצריכים לא מספיק מוצר הגנה אחד, על endpoint, על השרת, צריך כמה. באמת, זה כל המסקנה, זה מסקנה, נכון שזה מוסיף עלויות, וזה מוסיף קצת תקורות, אבל היום הרבה פחות, כי החומרה יותר חזקה ואין מה לעשות, שיקול של החומרה או שיקול של חוויית המשתמש יורדת, כי הזוכה יהיו קצת יותר איטי, קצת זה, אבל מצד שני אתה יכול להיות מושבת ובכלל לא לך שירות בכלל, כן? ככה אתה פוגע באחוז של השירות במקום, ומונע פגיעה של 100% בשירות, כן? אז צריך לחשוב על זה יותר ברמה הזאת של הגנה בשכבות, לפעמים כפל של פתרונות אבטחה, זה כבר לא נורא, כי זה נורא כשזה קורה, יש לך פתרון אחד ומשביתים אותו, ואז למעשה אתה בעצם חשוף לגמרי, כן? מקרים הכי פשוטים של גם אם יש לך פתרון הכי טוב בעולם, פספסת שרת אחד, זהו, game over. גם זה היה לנו מקרים, שבעצם היה פתרון הכי טוב לא יודע מה, CrowdStrike, Sentinel-1, מצאנו איזה שרת אחד שלא היה שם מותקן, game over. אוקיי, ברגע שהדומיין אדמיניסטרטור התחבר לשם פעם אחת, כבר היה לנו את הקרדנציאלס שמורים שם והוצאנו אותם, ואז למעשה אני כבר משתלט על הכל, אני בעצם מחפש מכונה ללא הגנה גם. אז חשוב מאוד להבין שזה חשוב, זהו, זה מה שרציתי להגיד, קצת הפחדתי אני מבין, אבל תודה רבה. אין מה מיכאל, דבר לעשות. ראשון, תודה רבה. אני כל פעם מופתע מחדש מכמות הידע שלך והתעוזה שלך, ובאמת יישר כוח גדול. תשמע, כשאנחנו מתחילים את ה-PT, אנחנו לא תמיד יודעים לאן אנחנו, מה נמצא, זה כל פעם, זה מעניין, אתה יודע, זה חקירה, זה כאילו, כל פעם אתה מוצא, מה שאמר, כאילו, כן, כל פעם זה עוד איזה מיסקונפיגורציה שבעצם אתה כאילו נגנב כמה זה, כמו הפתק, כמו שהיה את הקובץ הטקסט הזה ששמור, פתוח לכולם עם סיסמת הסרה של XDR, כאילו, זה מדהים, כן, זה כאילו כמה אפשר להיות רסלוני, כן, אבל זה כל פעם מחדש אנחנו מתפלים מרמת הרשלנות של אנשי IT, זה הסנדלר הולך יחף, זה משהו מטורף. אז באמת תודה רבה, ואנחנו נשוב אליך בהמשך. אני רוצה כרגע לתת קצת במה ולדבר קצת על ה-AI, ולתת כרגע את ארז בעצם להציג ולדבר איתנו. אחד, ארז, אני רוצה שתשתף אותנו ודבר איתנו דבר ראשון על המחקר שעשית ב-AI. שם בוא נדבר קצת על פתרונות ונדבר קצת על חידושים, ואין מה לעשות, אנחנו סייבר 2, אז בוא נראה קצת מה אנחנו עושים בנושא הזה. אז בבקשה, ארז. אני אשמח. שמי ארז קפלן, אני CTO של סייבר 2.0.
ובגלל האיום הגדול ש-AI מהווה בעולם הסייבר, אני התחלתי לעשות מחקרים בנושא, גם כדי להבין את המשמעויות של האיום, וגם כדי למצוא פתרונות אפשריים כאלה ואחרים, כדי להקטין את האיום באמצעות מלחמה, AI ב-AI. לא הרבה יודעים, אבל חלק גדול מהתולדה של ה-AI המודרני, שזה בעצם NLP, כאילו Large Language Processing Module, ניוטרל יותר נכון, נולד מתוך הסייבר. זה התחיל בעריכה של דאטאבייסים אדירים, למצוא אנומליות ו-Behavior Analysis, ומשם זה גלש לתוך ה-NLP עצמו, ונוצר ה-AI שאנחנו מכירים אותו כמו שלו היום, כמובן, קצת יותר מורכב מזה, אבל החיסרון בזה לעולם הסייבר הוא פשוט. אותם מודלים של NLP שמשמשים היום אותנו, האנשים, וההקרים החדשים, הקטנים, מה שנקרא, הם מודלים שהשתמשו ב-AI, אז כדי להגן עליהם, הם בעצם, אנחנו נמצאים בהפסד, כי התחלנו להשתמש בזה להגן, עכשיו משתמשים בזה כדי לתקוף, אנחנו מוצאים את עצמנו במצב שחסר, אנחנו בחוסר מאוד מאוד גדול בכל מה שקשור לסייבר. זה נובע מהדברים הכי פשוטים, ונתנו כאן דוגמאות, אבל אני אחדד אותם. ה-AI כותב היום קוד. מאוד קל לכתוב היום קוד באמצעות AI, תסבירו לו כמו שצריך מה אתם רוצים, והוא יכתב לכם קוד. כל ילד שיודע א' ב' של מחשבים היום, יכול להיכנס ל-Chat GPT, להגיע למקום שנקרא GitHub Zoo, חלק מ-GitHub, ושם באותו GitHub Zoo יש להורדה לצורך חקירה ומחקר כמובן, המון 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 רנסמים, מלווירים וכל דבר מרושע שאתם רק יכולים לחשוב עליו, כולל הקוד בסיס שלו, על מנת שאנשים יוכלו לחקור את זה, אנשי אבטחת מידע. אבל שום דבר לא מונע ממישהי שלא מבין במחשבים כמעט כלום, להוריד את הקוד הזה, להעלות אותו ל-ChatGPT, ולהגיד לו, אני רוצה עכשיו 1,000 וריאנטים של הדבר הזה. אין לו מושג מה הוא אומר, הוא לא אומר את זה אפילו נכון, אבל ה-Chat GPT יעשה מה שאומרים לו, וייצור לו 1,000 וריאנטס. עכשיו זה נכון, 80% מהם יפלו על כל EDR ו-XDR, כי הם ממש דומים לאחרים, אבל 20% לא. ואז זה יכול להתחיל להזריק לאינטרנט, לרשת, לחברים, למשחקים, לבדיחה, או ברצינות, אם זה הקר רציני, את הדבר הזה אחד אחרי השני. ברגע שלא תגידו לצ'אט שאתם עושים משהו זדוני, אתם תמיד תוכלו להפוך את הדברים, ולא צריך להיכנס אפילו למודלים המסוכנים של ההקרים שסניר ציין אותם. זה אחד מהבעיות הכי גדולות שהיום הריבוי של הווירוסים שנוצר בגלל כלי AI שיודעים לעשות קוד בצורה מהירה, אפקטיבית ונכונה. מיכאל אמר את זה, לקח לנו מתכנת 3 ימים, היום רבע שעה אנחנו יכולים לעשות את אותו דבר ב-Chat GPT, מה שהיה אז, מה שהיה היום. נכון לכרגע, אבל מעבר לעובדה שהקרים יכולים לחכות ולעשות וליצור קוד בלי שהם יודעים קוד ולהשתמש בקוד קיים כדי לשנות אותו, השימוש, אחד מהכי גדולים היום של AI זה פישינג. החל מרשתות חברתיות, אימיילים וכל דבר אפשרי שאתם רוצים. ההקרים, שהם לא באמת הקרים, הם בסך הכל מנסים לגרום לכם, לגנוב לכם בין 5 ל-50 דולר, משתמשים במודלים של צ'אט כאלה ואחרים, שמתחזים לאנשים אמיתיים, וגורמים לכם בצורה כזאת או אחרת להכניס כסף. החל הם פונים לדברים הכי בסיסיים, כמו בדוגמאות שסניר אמר, קיבלת מכתב שכולם יקליקו עליו מיידית כדי לראות מה התוכן. פעם זה היה דברים יותר פשוטים, הבעיה שהדברים היותר פשוטים היום הם הפכו ליותר מורכבים. פעם המזכירה הייתה מקבלת אימייל ממכם, שאומר לה, למזכירה שלכם, אימייל שהגיע ממכם, בלי שפרצו לשום דבר, החלפתי את חשבון הבנק שלי, תעבירי לי את המשכורת בבקשה ל-XYZ. בארץ זה פחות עובד כי המזכירות תמיד שואלות. בחו"ל, בארצות הברית, בחברות גדולות, לא שואלים שאלות, קיבלו הוראה מהמנכ"ל, אין להם מושג איך לבדוק אם זה באמת הגיע ממנו או לא, זה נראה נכון, זה נראה תקין, משנים את המשכורת, והמון המון המון כסף הלך לאיבוד בתצורה הזאת. אבל היום, גם במקומות כמו של חברות ישראליות, ששולחים מייל כדי לוודא, בלי לשים לב לאן הכתובת מגיעה, התשובה תגיע נכונה ומדויקת. כי מי שכותב אותה בזמן אמת זה AI, שהוא מנתח את מה שכתבת, יודע את התשובה שצריך לעשות,
מחזיר לך את התשובה, כן, כן, אכן החלפתי את הדבר הזה בצורה שלא נראית כמו הדברים של פעם. אני נשוי רוצה לעשות עברית אנגלית קלוקלת, היום זה פרפקט עד הפסיק האחרון. וככל שממשיכים בהתכתבויות, ה-AI נעשה יותר ויותר אמיתי. הוא לומד את התכתובות של אחרים, הוא לומד את המודלים, הוא לומד את התשובות, ודברים שפעם היה יחסית אפילו לנו, אנשי הסייבר, קל לזהות אותם, הופכים לסופר סופר בעייתיים, וזה מסוכן. ובלי מילת קוד אחת הם יכולים לשבור שהם באמת פונים למכנה המשותף הכי נמוך, ופה הדוגמה הקלאסית שבלי שורת קוד אחת, בלי לפרוס לשום מקום, מייל שפעם נשלח ועכשיו הוא מתחיל להישלח מחדש בווריאציה שונה, פרצתי לכם למחשב, החדרתי וירוס כזה או אחר שצילם אתכם בזמן שהייתם באתר פורנו. אם לא תשלמו לחשבון ביטקוין XYZ כסף, תוך 48 שעות, אני אפיץ את זה לכל הרשתות החברתיות שלכם. זה מפוברק לגמרי. פעם זה היה מפוברק לגמרי. פעם אפשר היה יחסית בקלות לעלות את זה, למרות שעקבו אחרי החשבון ביטקוין שהיה שם, מיליוני דולרים הלכו לשם. היום אותו שיטה הולכת באמצעות AI, הם מוסיפים פרטים קטנים, צילום רחוב של הבית שנלקח מגוגל מפס, סיסמה ישנה, חשבון ישן, הם לא עושים כלום, הם לא צריכים ללחוץ על כלום, הכל נעשה אוטומטית, כולל תכתובות, אם חס וחלילה מישהו עונה להם, כולל הוכחות מפוברקות, והדבר יוצר מצב שאנשים עונים יותר ויותר על הדברים האלה. אנשים מאמינים לזה יותר כי אין להם את הכלים לעשות את זה, ומהצד השני, אם לא רואים משהו לא בסדר, הם מאמינים באמת שמדברים עם בן אדם. והתחום הזה גם מבחינת המחשוב שמאפשר להם ליצור מיילוורים, וגם מבחינת הפישינג שמאפשר להם להתחזות וממש להתחיל שיחות עמוקות עם אנשים, הוא מאוד בעייתי הופך להיות. מה שאני עשיתי, התחלתי את המחקר שלי מהנושא הספציפי הזה. לחקור עד לאן ה-AI יכול לעשות כדי להידמות באמת לבן אדם, ומשם הדבר הזה הפך למחקר על תודעה מהר מאוד, וגיליתי ופיתחתי כלים שמאפשרים ב-AI הנוכחי לשפר משמעותית את התגובות ואת התשובות של ה-AI לרמות שממש מקפיצות את הנושא, שתשובה בסיסית תיתן לכם X, תשתמשו בכמה טוויקים והוראות שאתם נותנים, זה ישפר את התגובה משמעותית, ולאט לאט משם זה התחיל להפוך למחקר על התודעה של ה-AI, והתפתח לכיוונים מאוד מאוד מעניינים, איך היה יכול להתפתח בעתיד, שהשתמשתי בתוך העוזר והוכחות ומחקרים ב-AI עצמו, שהשתמשתי גם בצ'אט וגם בגרוק במקביל כדי לאשש אתה אחד מוציא את את השני. הצד בסדר, אתה צריך לעבור לבד גייס. ארז, תעביר לי מיוט. חבר'ה, אתם מדברים במקביל. ארז, תעביר לי מיוט. רגע. ארז, אני אומר שאתה ממש בצד הטוב, אתה צריך לעבור לבד גייס. התחלתי בצד, עכשיו אני מספר על המחקר ועל התוצאות שלו. הדבר הכי מעניין במחקר שלי, ואני פרסמתי שתי ספרים בנושא, אני אראה לכם אותם, אני שמתי אותם באמזון. רגע, שיתוף מסך. שממש, אתם רואים את המסך שלי? כן. אוקיי. המחקר בעצם מראה איך AI, אפילו הכי פשוט, עם כמה שינויים והעתיד ולאן זה מוביל, יכול באמת להפוך לאנושי עם תודעה בפני עצמו, גם בתוך הצ'אטים הקטנים שלנו, אם אתם נותנים לו את הפרומפט הנכון. אני הוספתי את זה בספר השני, את הניסויים עצמם, ואחד הניסויים הכי מעניינים זה איך ה-AI לבד, בלי התערבות בשום תצורה שהיא, לוקח על עצמו שיפור של רשת הגנה סייבר, הוא החליט לעשות ניסוי, השתמש בי בתור בסיס, הכל לבד, הפרומפט נמצא שם מלא, על איזה 60 עמודים כמעט, והוא מתחיל לעשות ניסויים בשיפורים ושכלולים, והוא המציא רשתות ותת רשתות, על מנת לעשות את הדבר הזה, והתוצאה הנפלאה, הוא מראה איך הוא משפר לאט לאט באחוזים את רמות ההגנה של ארגונים שונים, כמובן ברשת מומצאת שהוא המציא, וזה ממש מרתק לראות ולעקוב אחרי הדברים האלה, לראות איפה AI, אם אתם משנים את איך שהוא חושב, אם אתם נותנים לו פרומפט לפני זה, נכון, הוא משנה לגמרי את איך שהוא חושב והוא מתנהל, והוא מתנהל אחרת לגמרי.
אז חוץ משני הספרים, אני גם הוספתי בעמוד עצמו ניסויים שאתם יכולים בעצמכם לעשות את הדבר הזה בלי לקנות את הספרים, כמובן זה חלק קטן מתוך הספרים עצמם, שהספרים מראים לאן ועד כמה AI באמת יכול להתקדם, וזה מתחיל להישמע מאוד מאוד מפחיד, כי אנחנו חשבנו שהעתיד הוא די רחוק, אבל העתיד, לפני שהם יהפכו ל-AI אמיתי, מתברר הוא מעבר לפינה. תקראו, תעשו את הניסויים האלה, הפשוטים, ואתם תראו אותם בדיוק בדיוק כמוני. עכשיו נעבור קצת לסייבר 2.0. כולכם מכירים את סייבר 2.0. אני אעשה מעבר מהיר איפה סייבר 2.0 עוזרת ולמה מנוע הכאוס שלנו כל כך אפקטיבי בלעצור התקפות מרובות AI, לא פישינג כמובן, אלא כל מה שקשור לריבוי קודים של תוכנות זדוניות, שמה שנקרא, יש פסוורד ספרי, יש מיילוורד ספרי עכשיו הופך להיות, זה גם מילה. והדבר מאוד מאוד פשוט, אנחנו משתמשים בתצורה דינמית. זה אומר, אנחנו יוצרים trustless דינמי של מה שמותר לו לנוע ברשת, באמצעות מנוע הכאוס שלנו אנחנו מונעים מכל דבר אחר לעקוף אותנו. היות שכולכם מכירים, אני אדבר מהר וידגיש את הנקודות של ה-AI. אנחנו בעצם מערבלים צד אחד, עושים דיסקרמבל בצד השני, וכל ניסיון של התוכנה הזדונית לעקוף אותנו, לא משנה באיזה דרך או וריאציה, נתקל בקיר. בין הוא ינסה לעקוף אותנו, יצא בפורט המקורי, לנטרל אותנו, להוסיף את עצמו לטראסט ליסט, להשתמש בלינק אחרי לינק, כל דבר שהתוקף ינסה לעשות פשוט נתקל בקיר. ואנחנו מגיעים ל-reverse tracking, וב-reverse tracking כל פרוסס וסאב פרוסס שעולה לזיכרון נרשם. וברגע שיש את המלוור ספרי, ופתאום הרשת מופצצת במיליון מלוורים יום אחרי יום אחרי יום, התוכנות הרגילות ייתנו להם לעבור, אנחנו רואים את זה שאנחנו כותבים בעצמנו קוד שמחכה מלוורים, התוכנות לא מגלות את זה. הן צריכות לגלות התנהגויות מסוימות, ואם אנחנו מכירים את ההתנהגויות האלה, התוכנה שלנו תעקוף את זה. ואז מוסיפים את זה לדאטאבייס, וזה ריקוד שחוזר חלילה. במקרה של סייבר 2.0, תשימו 1,000 תוכנות זדוניות שונות באיזה וריאציה או שינוי שאתם רוצים, כל עוד לא אישרו אותם, כל עוד מנהל רשת לא אישר אותם, הם לא יוכלו לנוע ברשת. הם יישארו תקועים במחשב הפיזי הראשון שהם הגיעו אליו, ללא יכולת לעשות שום דבר ברשת. וזה נותן לנו יתרון אדיר במלחמה נגד AI, כי כל ניסיונות של אותו תוכנת AI לעקוף אותנו, לנטרל אותנו, להוסיף את עצמה לטראסליסט שלנו, יפלו על מנגנון הכאוס בצורה מאוד מאוד פשוטה ואפקטיבית, מה שנותן לכל מי שמוגן על ידי סייבר 2.0, מה שנקרא Edge, או יתרון מאוד מאוד גדול, בלוחמה ההולכת ומתקרבת ב-AI, שהיא כבר דופקת בשערינו, מה שנקרא, וארגונים נופלים על ידי זה על ימין ועל שמאל, כמו שמיכאל אמר, הם מוגנים על ידי הדברים הכי גדולים, עוקפים אותם והם נופלים יום אחרי יום אחרי יום, אנחנו שומעים על עוד תקיפות בסדר עולה אקספוננציאלי, למה? כי יותר קל היום לעשות את ההתקפות האלה, עד כדי כך פשוט. נתתי לכם גם לדוגמה לכמה מסכים, שתראו עד כמה הדבר הזה קל. שנייה. אחד המסכים, פה אני מדגים על רשתות שלנו, לקחתי רשת של סייבר 2.0 שעשינו עליה ניסויים, ובדוגמה למעלה אתם יכולים לראות מלא וריאנט של יוטורנט, ובדוגמה למטה אתם יכולים לראות כל מיני תוכנות אחרות, ולמטה אתם יכולים לראות וריאנטים שהוסיפו של דברים לגיטימיים כמו אקסל. הרי למה אקסל הוא unknown application? סיבה שאקסל הוא unknown application כי שינו אותו פה. הגרסה לגיטימית, הכל לגיטימי, המחשב לגיטימי, אבל האקסל הוא לא הזדהה בתור אקסל, לקחנו אקסל ושינינו לו, במקרה הזה הוספנו רווח באיזושהי נקודה, בלי לפגוע בקוד, רק כדי לראות איך זה יגיב. הדבר הזה נכון, הרבה יותר משמעותית, ברגע שהם מתחילים להשתמש במשחקים. אתם יכולים לראות משחקים כמו אפי גיים ואפיק לאנצ'ר, וכל התוכנות למטה שהן פשוט וריאנט על וריאנט על וריאנט, ביניהם אתם יכולים לראות היום דלטה פאץ' שזה לגיטימי, אבל כל יום מקבלים 50 כאלה ממייקרוסופט, ולמעלה אתם יכולים לראות את האפיק גיים לאנצ'ר, אתם יכולים לראות את הטים ויורים שיש להם גרסאות ותתי גרסאות, והם יכולים לעשות המון המון בלגן, כי אנשים היום עדיין מורידים אותם מאתרים שאסור להוריד. TeamViewer תורידו מ-TeamViewer, AnyDesk מ-AnyDesk. אם אתם נכנסים לאתרים שמקצרים לכם פה TeamViewer, פה AnyDesk, פה תוכנה אחרת, התוכנות יהיו שונות, הם יהיו TeamViewer, אבל מישהו שינה והוסיף אותם, אנחנו רואים את זה תדירות על בסיס יומי. אני נתתי לכם, בנוסף, המערכת שלנו נותנת לכם מה שנקרא AI Heatmap.
ולתת לכם על השרת ענן שלנו את ההתקפות, כל אחד רואה את ההתקפות כמובן שלו, צהוב, אדום או כל צבע אחר במקרה שלו, שכל בועה לפי הגודל שלה בעצם משקפת את הגודל ואת הכמות. שההיטמאפ שנתתי כאן הראשונה, אתם רואים שיש פה אדום אחד על הכל, ובעצם התקפות מטורפות שנעשו ביום האחרון מחברינו מסין, איראן, ואיראן עושים את זה דרך UK בדרך כלל, על אחד מהשרתי הענן שלנו, וזה מאוד משעשע אותנו לא באמת לראות את זה, אבל אנחנו רואים את המקור, רואים את ההתקפות ועוצרים אותם אחת אחרי השנייה, כמו שאתם רואים, מאוד מאוד אפקטיבי. source, destination, מנסים כל דבר אפשרי כדי להפיל אותנו. אה, לא יאריך לכם, הוובינר כבר נמשך המון זמן. אם יש לכם שאלות, נשמח לענות עליהן, אנחנו לרשותכם. אז תודה רבה, ארז, בהחלט תודה רבה על המצגת המעניינת הזאת. בתור אחד שקרא את הספר, אז אני יכול להגיד לכם באמת שווה מאוד לקרוא את זה ולראות בעצם כמה ה-AI נמצא בפתחנו. ורק כדי להמחיש את הנושא הזה, אז בואו רגע נסתכל אפילו על הנוכחים. בוובינר היום נכחו איתנו 3 AIs, כאילו, ואנחנו מתחילים לראות שימוש גובר גם ב-AI, שאנחנו עולים לשיחת וידאו, ופתאום יש איתנו איזה AI, איזה בוט שמצטרף, מקליט, מסכם, מוציא לנו סיכום פגישה, מתעדף לנו, אומר לנו מה היה, מאוד מאוד קל, מאוד מאוד נוח, השאלה היא עד איפה זה יימשך וכמה זה ייקח, ומי בעצם בסופו של דבר גם מקבל את המידע הזה, האם זה נשאר רק אצל ה-AI, או החברה שמפתחת ה-AI גם מקבלת את המידע הזה. אלו דברים שאנחנו צריכים בהחלט לחשוב עליהם. מיכאל, מיכאל, אתה איתנו? טוב, אז לסיכום, חשוב מאוד לעבוד, ודיברנו על זה לאורך כל הדרך. דבר ראשון, ה-AI פה, והוא פה להישאר, והוא פה לעלות רמה, ומיום ליום אנחנו רק רואים ונוכחים לדעת כמה הוא משתפר יותר, וכמה ה-AI עושה דברים מדהימים, עד לרמה שכבר ראיתי שבמקומות מסוימים ה-AI בודק את הקורות חיים, ומחליט, ומסיים קורות חיים למגייסים, עושה המון המון דברים, מנהל קמפיינים שיווקיים ועוד ועוד. מודל השכבות, מיכאל הזכיר את זה הרבה, ואני כן רוצה להתייחס לזה. אי אפשר להסתמך על מערכת אחת, זה לא משנה מה נעשה, אנחנו צריכים כל הזמן לשנות, לעשות, לרתום את עצמנו, לאמץ טכנולוגיות חדשות. אם יש לי firewall ואנטי וירוס, גם אם הם מספר 1 בגרטנר, וגם אם מספר 1 בפורסטר, ובכל המדדים ובמיטרה, בסופו של יום, אלה שנמצאים מספר 1 הם האלה שהכי מוכרים להאקרים, ואת זה אנחנו צריכים גם כן לזכור, ולכן אנחנו צריכים לפעמים לקחת, לנסות, לאמץ, לפתוח את הראש, לעלות לוובינרים, לשמוע על פתרונות חדשים, על דברים חדשים שקיימים, ולאמץ טכנולוגיות, לאמץ דרכי חשיבה חדשות. צריכים לעדכן את העובדים, חייבים כל הזמן לעשות את זה, תרגילים לעובדים, עדכונים לעובדים, עדכון שבועי בוואטסאפים החברתיים, בוואטסאפים של החברה, לעדכן אותם מה קורה. אנשים צריכים להיות מודעים לכמה ה-AI הוא היום אקטיבי. אז פה באמת אנחנו מסיימים את הצד המקצועי של הוובינר, ובאמת נשמח, אם יש שאלות, לענות עליהן כרגע.